הגענו למננג, זה עיר יחסית גדולה, עם מתרכזים אליה המון מטיילים, כי מבחינת הטרק זה המקום המומלץ לעצור. בגובה מסוים ממליצים לעצור עוד יום, לא להמשיך ללכת ישר, כדי להתרגל לגובה ואז להמשיך. זה היה גם שבת וגם סוכות, ולתמר היה חשוב שגם נעשה סוכה, שאני כבר מיציתי את העניין כאילו של הסוכה. היה כיף, עשינו את זה בחג ראשון, היה נחמד. במננג כבר היה ממש קפוא בחוץ, כאילו לא היה נעים לצאת החוצה. אמרתי, גם ככה לא נשב בסוכה יותר משתי דקות, והיה לחץ כזה, והיינו עייפים אחרי יום של הטרק, לא היה כוח. אבל לתמר זה היה ממש חשוב, היא ממש התעקשה. ועוד דבר שהיא התעקשה עליו זה שנאכל כשר, ממש כאילו להקפיד על הכל. כאילו זה קטע, זה היה כאילו חשוב לכולם, אבל זה לא היה קורה אם לא הייתה שם. אוריאל הלך עם תמר לבנות סוכה, ואני אמרתי לתמר שאני אלך למטבח ואנחנו נגיל את כל הכלים. הגעלנו את הכלים של הגסטהאוס. הכשרנו את כל הכלים. לכל מי שהיה שם נחרטה מאוד חזק, וזה הרבה בזכות הדברים האלה. כשתמר נכחה, אז כולם דרשו מעצמם להזדקף ולהעלות את שיעור קומתם קצת יותר, אם זה במובן של תחומי השיח, אם זה במובן של צורת הביטוי, ואם זה במובן של נורמות ההתנהגות. זה היה מאוד בולט ודומיננטי. שהנוכחות שלה, גם ככל שהייתה שקטה וצנועה, הייתה מאוד מורגשת. תמר מאוד לא אהבה שמדברים לידה לא יפה, ובאיזשהו שלב שהיא נהייתה מפקדת מכלול המודיעין והניווט, היא החליטה שהיא תגמור עם הסיפור הזה של ניבולי פה. היא פשוט שמה מין קופת צדקה כזאת קטנה בגף שם, והיא אמרה שכל מי שאומר מילה גסה צריך לתת צדקה. בהתחלה הקופה הזאת התמלאה בקצב יחסית מהיר, ולאט לאט חבר'ה התרגלו לסטנדרטים של תמר, וזה נגמר. הבנים במגורים, תיאת רגילים ללכת בלי חולצה, וזה מגורי בנים. אנחנו בקורס היינו 4 בנות. ויש שם איזה חדר אחד נידח של בנות שרשמו עליו בכניסה לבנים לסומה. ופשוט לאט לאט הם הבינו שרגע, לא מסתובבים ככה. עכשיו, לא מסתובבים ככה היה מתוך הערכה וכבוד לתמר. לא כי זה רשום בחוקי צה"ל, זה פשוט, זה השתנה ברגע שתמר הגיע אלינו לקורס. זאת אומרת, מתוך כבוד והבנה, הבנים ידעו, רגע, לחדר של הבנות נכנסים עם חולצה. אתה ראית את הבן אדם שבטעות שכח ונכנס בלי חולצה לחדר, אמר, רגע, שנייה, אני הולך. יש לה את הדרך ואת החוזקה הזאת, ומה שמדהים זה שמול החוזקה הזאת יש שם בן אדם כל כך רך ועדין, היא סחפה כל כך הרבה אנשים אחריה. כשהגעתי לאבן שמואל, אז רציתי ללמוד, להעמיק. רציתי להיות גדולה יותר וטובה יותר. הזמן עבר, אני כבר שישיסטית מתלהבת, וכמו שאומרים, חזרתי. ולא כיפה, שחטאיות, שחטאות, גדים מחברות, נרצה השם, בעזרת השם, ברוך השם, ובורא, לא שברה, האולפני. עם כל ההתחזקות שלה באולפן, היא מאוד שמרה על כיבוד אב ואם, לא באה ואמרה לנו, את זה עושים ככה, את זה עושים ככה, את זה אל תעשו. איזה פסח אחד, אני מנקה את המטבח שלי, שוטף את השיש, מים חמים, מקרצפת, עוד מים חמים, רותחים, וככה הכיורים שלי כשלים לפסח, והיא בלי, בשקט שלה קנתה כזה תחתיות לכיורים, שמה אותם. לא אמרה, אמא, את לא עושה ככה, כן עושה ככה. קנתה מהכסף שלה, בשוק אולי, בקריית מלאכי, שמה. לא באתי ואמרתי לה, מה את עושה? בטח שלא. אבל גם לא אמרתי לה, כל הכבוד, אלא בשקט הזה, בחיוך בינינו, הכל בסדר כזה. בפסח ניקינו את החדר, מה זה ניקינו את החדר? כלומר, הודיע לנו בנות, מחר עושים ניקיון פסח. מה זה קרצפנו? עכשיו עשינו מה שהיא אמרה, כאילו, אנחנו לא רגילים לניקיונות פסח מהבית שלנו, אף אחד מאיתנו חוץ ממנו לא מגיע מבית דתי. וניקינו וקרצפנו והוצאנו הכל, הכל התנקה. ואז תמר אמרה, אוקיי, עכשיו יש את השלב שבעצם אנחנו בודקים שניקינו כמו שצריך, ושכל אחת תחפש את החדר השנייה אם בטעות שיר חמץ או משהו שנשכח, כדי שנוודא שאנחנו בסדר.
ואני הלכתי לחפש בחדר של תמר, והסתובבתי ליד המיטה שלה, פתחתי במגירה, ופתאום ראיתי חמץ במגירה. ואני הייתי מבסוטה, מה זה מבסוטה? לקחתי את זה וצחקתי, תמר, איך את שוכחת חמץ? אנחנו ניקינו פה, קרצפנו, ואת הדתייה שכחת חמץ? היא לא אמרה כלום, היא צחקה. ואז סיפרתי את הסיפור הזה בבית למישהו, ואז אמר, כן, אבל זה מה שהם עושים, הם מחביאים חמץ לילדים שהם ימצאו את זה אחר כך. ואני אמרתי, יואו, איך היא עשתה לי את זה? כחלק ממאמציה של תמר לקרב את כולנו לדת, היא החליטה שהיא סורגת לנו כיפות. זה התחיל מישהו אחד שהיא סרגה לו את זה בתור מחווה, וכולנו קיננו. מפה לשם היא סרגה כמעט לכל החבר'ה בתואר כיפה. זה ישב אצלי בבית על איזה מדף רוב השנים. אחרי נפאל, אז שם לי את זה בכיס של האלף, בדרך להלוויה, ומשם זה נשאר בכיס של האלף. בהזכרה הראשונה, כשהגענו כל החבר'ה מהקורס, ראינו שכל החבר'ה שלמדו ביחד בתואר בעצם כל אחד עם כיפה אחרת, שאת כולם תמר סרגה. זה אגרוף חזק לבטן. והכיפה איפשהו... שהראה אותה קרוב אליי.